לפני שנתיים קניתי רכב, לא קניתי רכב יותר מדי מטורף, קניתי רכב שיכול להביא אותי מנקודה א' לנקודה ב', והוא היה יחסית זול. באותו זמן לא רציתי לא תלוי באף אחד, ורציתי פשוט רכב שיהיה רק שלי. לא התפנקתי לי עכשיו באיזה למבורגיני, פשוט רכב הכי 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 פשוט. באותו רגע שקניתי אותו, לא ידעתי שעומדים להרוס את הרכב ולנסות לגנוב לי אותו. תנו לי להסביר. בשביל זה אנחנו צריכים לדבר על שלושה אירועים מרכזיים. האירוע הראשון היה כשקניתי את הרכב. זה היה לפני שנתיים, בדיוק לפני שסיימתי את כיתה י"ב. באותו זמן באמת הבנתי שאני צריך את הרכב, והתחלתי באמת לחרוש על האינטרנט עבור הרכב המושלם. רציתי גם רכב שהוא זול, גם רכב שהוא נראה טוב, וגם רכב שלא השתמשו בו כל כך הרבה, כלומר רכב יחסית חדש. אז היה לי ממש קשה למצוא את זה בקלות. לקח לי בערך 3 שבועות למצוא את הרכב שאני איתו עכשיו, אבל זה קרה באזור הזמן של הבגרות בפיזיקה. עשיתי את הבגרות בפיזיקה, ומיד אחרי הבגרות בפיזיקה, נסעתי עם אבא שלי לקנות את הרכב. כשאתם קונים רכב, ואם אתם לא יודעים, אתם צריכים לעשות לו נסיעת מבחן, כלומר לראות שהרכב באמת תקין. כשאני נסעתי על הרכב, הוא היה לי ממש סבבה, כאילו לא ראיתי שום דבר רע עם הרכב, אבל בדרך כלל גם צריך לרדת למוסך בדיקה. כלומר, אתם הולכים למוסך מסוים, משלמים 500 שקל, והם בודקים לכם את הרכב במקומות שאתם לא יכולים לבדוק, למשל במנוע או אפילו בהגה, דברים ממש ממש סטטיפיים. הבחור שבחר לי את הרכב הבטיח לי שהרכב עבר טיפול לפני כמה זמן, כלומר הרכב אמור להיות תקין לגמרי גם לאחר הבדיקה, אבל לצערי התגלה בבדיקה שלרכב הייתה בעיה במנוע והבחור שיקר לנו לגמרי. עכשיו, במקום לדלג על הרכב הזה ולעבור לרכב אחר עם מוכר שלא שיקר לי בפנים, החלטתי בכל זאת לקנות את הרכב הזה. אני והבוכר החלטנו לעשות הסכם שהוא יוריד לי 2,000 שקל במחיר של הרכב ואני עדיין אקנה את הרכב. אני פשוט הייתי יחסית לחוץ, כי אחרי כל ככה בזמן שאני מחפש את הרכב המושלם לקנות, פשוט רציתי כבר לקנות את הרכב ולסיים עם העניין הזה של החיפוש קניית רכב. קניתי את הרכב והרכב היה שלי. ואם אתם חושבים שזאת הייתה טעות, חכו לשני האירועים הבאים, כי באמת מפה הכל ידרדר. אז קניתי את הרכב והיה לי באמת כיף לנסוע איתו. באמת הקלטתי איתו את כל הוולוגים שלי. כל פעם שרואים אותי נוסע ברכב, זה באמת הרכב שהרגע דיברתי עליו. היה לי ממש כיף שהיה לי רכב משלי, וזה בדיוק מה שרציתי, אז הייתי שמח. אבל היה יום אחד, אחרי שנה וחצי שקניתי את הרכב, שאני וחברים הלכנו לראות סרט. הלכנו לקולנוע בסינמה סיטי גלילות. אם אתם לא מכירים את האזור שם, יש שם מגרש חנייה באמת באמת גדול, כלומר יש שם מלא מקומות לחנות. אבל אני בדרך כלל ממש זהיר בקטעים האלה, כלומר גם אם יש מלא מלא חנייה, אני מעדיף ללכת לאזור חנייה הכי רחוק שיש, על מנת לצמצם את הסיכוי שאשכרה יפגעו לי ברכב רכבים אחרים. כלומר, אני מעדיף ללכת עוד 5 דקות כדי שלא ידפקו לי את הרכב בחנייה. אז זה מה שעשיתי, החניתי רחוק עם כל החברים שלי, כי הייתי עם ראש שקט. ראינו את הסרט, אני חושב שזה היה באותו זמן הבטמן החדש, אם אכפת לכם, והנה תראו תמונה שלי רואה את הסרט. עכשיו נגמר הסרט ואני וחברים שלי חזרנו לאוטו שהחניתי אותו ממש ממש רחוק. אנחנו הולכים לנו נהנים והכל, וכשאנחנו חוזרים לאוטו, אני רואה שהאוטו שלי היה פשוט מפורק. כלומר, מישהו עשה תאונה ממש ממש קטלנית לרכב, וזה פשוט כאילו שבר אותי. תדמיינו לעצמכם שאתם קונים לעצמכם רכב אחרי כל כך הרבה זמן שעבדתם קשה, וזה באמת הקנייה הכי גדולה שעשיתי אי פעם בחיים, ואני חוזר ואני רואה את האוטו פשוט מפורק לגמרי. זה היה פשוט נוראי. כמו שאתם רואים עכשיו בסרטון, הצד הקדמי של האוטו באמת באמת מפורק, כאילו יש לו שריטות סופר סופר עמוקות וגם שקעים ממש ממש גדולים, וגם הצד האחורי של האוטו עם אותו דבר, אפילו עוד יותר, שזה מוגזם כאילו. איך בן אדם יכול לדפוק לכם את הרכב בשני הכיוונים, עם דבר ראשון החלטתם כל כך כל כך רחוק? אם לקחתי את כל אמצעי הזהירות האפשריים והחלטתי כאילו סופר רחוק, בלי רכבים לידי, באמת ניסיתי כל מה שאני יכול פשוט כדי לא להגיע למצב הזה. הייתי פשוט מבואס לגמרי, וגם אם זה לא הספיק לכם, כשחזרנו הביתה, כל פעם שעלינו אפילו על הבמפר הכי קטן, אני שומע את הרכב שלי עושה קולות של כזה כאילו יש שם איזה חלק רופף שפשוט כל הזמן מתחכך באדמה, שזה היה פשוט נוראי, באמת. הגענו הביתה ואני עדיין הייתי ממש ממש מבואס לגבי הרכב, אבל מה שלא סיפרתי לכם זה שכשהגעתי לרכב וראיתי אותו במצב הזה, היה פתק ממש על השמשה שאומר ככה: ראיתי מי פגע לך ברכב, תתקשר אליי, ככה מספר. לצערי השעה הייתה 1 בלילה, ככה שלא יכולתי להתקשר לה באותה שעה, אבל כן כתבתי לו הודעה. כתבתי לו: היי, מה קורה? זה אני. לא ציפיתי שיענה לי באותו הזמן, אבל כן חיכיתי לבוקר, ובבוקר הבחור הזה כן ענה לי, שזה היה ממש טוב. הוא כתב לי: היי אחי, מה קורה? כן, ראיתי מי פגע לך באוטו. זה בעצם היה רכב גדול כזה שפגע לך באוטו בזמן שהוא ניסה לצאת מהחנייה שלו. הוא פשוט הלך, תחשבו, הלוך חזור, כאילו בום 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 ככה עד הסוף, עד שהוא פשוט הצליח לצאת מהחנייה שלו. ולא רק זה, גם אחרי שהוא הצליח לצאת מהחנייה, הוא פגע בעוד רכב אחר, כלומר שהוא עשה 2 תאונות בבת אחת. למזלי, הבחור הזה היה חכם מספיק כדי לצלם את האירוע, והוא צילם את הלוחית רישוי של הבחור הזה. אני לא אראה לכם את הלוחית רישוי, אבל תראו את איזה תמונות הוא צילם, גם של התאונה שלי וגם של התאונה של הבחור האחר, שזה היה לי ממש מידע חשוב. אני הייתי הרבה יותר מאושר, כי סוף סוף היה לי מידע לעבוד איתו, כלומר יכלתי אשכרה למצוא את הבן אדם שעשה לי את התאונה, להתלונן למשטרה, וסוף סוף לקבל את הכסף שלי חזרה. אבל אני חייב להגיד לכם שבאותו הרגע לא היה לי ביטוח מקיף לרכב, היה לי ביטוח חובה. מי שמבין, זה אומר שאני לא יכול עכשיו לתקן את הרכב שלי עם הביטוח, אני צריך לשלם את זה בעצמי. כלומר, אני צריך לבוא לבן אדם, לתבוע את הביטוח שלו בעצמי ולקבל את הכסף, שזה מלא מלא מאמץ. עכשיו, אני לא אומר שלא ניסיתי לעשות את זה. אני פניתי למשטרה, הבאתי להם את כל הפרטים שהם צריכים לקבל, והצלחתי להשיג את הפרטים על הבן אדם.
אדם, כלומר, היה לי את המספר של הבן אדם, היה לי את השם המלא שלו ואפילו את הכתובת המלאה של הבחור. תלמדו אתכם איזה מידע מטורף הצלחתי להשיג. עכשיו לתארי, אתם עומדים לסנות אותי על זה, לא עשיתי לי שום דבר עם זה. החלטתי לשלם את כל התיקון של הרכב בעצמי, זה יצא לי 2,500 שקל רק על התיקון של הרכב, וזה הצעד שהחלטתי לעשות. לתקן את הרכב ייקח לי הרבה יותר מדי זמן. כל התהליך הזה של לתבוע את הבן אדם, להשיג את הכסף שלי ממנו, זה ייקח לי יותר מדי אנרגיות, וזה לא היה לי שווה את הכסף הזה. אבל חכו, כי זה לא הסוף. אני חושב שנגמר לי כל המזל הרע לגבי הרכב, גם עם הקנייה שלו, וגם עם התאונה שעשו לי, אבל זה ממש ממש לא היה הסוף. חצי שנה לאחר מכן, אני הולך לבסיס שלי כמו שאני הולך בכל יום. אני מחנה את הרכב שלי במקום הכי רחוק שאני יכול, ובמקום הכי בטוח שאני יכול, כדי ממש להפוך את הסיכויים שיפגעו לי ברכב להכי נמוכים שאפשר. אני באמת ממש זהיר מזה. גם אחרי התאונה שעשו לי, העדפתי לא לחזור לאותה טעות שקרתה לי, ובאמת לחלוט כמה שיותר רחוק. העדפתי ללכת עוד 10 דקות בכל יום, רק כדי שלא יפגעו לי ברכב. יום אחד אני חוזר מהבסיס, ואני רואה שהרכב שלי היה פתוח. כלומר, באתי לפתוח את האוטו, ואני רואה שהוא כבר פתוח. באותו רגע אני פשוט חושב, אוקיי, כנראה שכחתי לנעול את הרכב שלי, זה לא כזה סיפור גדול. אבל כשאני בא לפתוח את הרכב, אני רואה את החור של המנעול בדלת שבור. כאילו החור ממש ממש שבור. לגנוב את האוטו, זה לא נכנס. כשבאתי האוטו היה פתוח, אני לא מאמין. מישהו כנראה ניסה אשכרה לפרוץ לי לרכב בזמן שהייתי בבסיס. עכשיו אתם בטח חושבים מה שאני חושב, רגע, אם מישהו אשכרה הצליח להיכנס לי לרכב, למה הוא לא גנב לי את הרכב? שזה ממש ממש מוזר. באותו רגע אני חושב, אוקיי, אם לא גנבו לי את הרכב, כנראה שגנבו משהו בתוך הרכב. אז אני חושב לעצמי, אוקיי, מה יש לי בתוך הרכב שאפשר לגנוב? אני חושב וחושב ומבין שאין שום דבר שיכולים לגנוב לי. זה או שיגנבו לי מסמכי ביטוח, או שלא יגנבו לי שום דבר, שזה היה לי ממש ממש הזוי. אני ממשיך באותו יום כרגיל, ולאחר חודשיים, אחרי שאני נוהג ברכב שלי, כאילו שום דבר לא קרה, כי לא היה לי מה לעשות לגבי זה, אני עושה שמירה בבסיס שלי, ואני שואל את הבחור שאחראי על המצלמות בבסיס, אם הוא יכול לבדוק את הדבר הזה. כלומר, אם הוא יכול לראות מי אשכרה גנב לי, פרץ לי לתוך הרכב, וגרם לי לנזק בחור של המנעול. כלומר, החור של המנעול היה ממש ממש שבור. הבחור אמר לי באותו רגע שאי אפשר לבדוק את הדבר הספציפי הזה, אבל הרבה אנשים פנו אליו עם אותו דבר בדיוק, שניסו לגנוב להם את הרכב, ובדרך כלל, מה שהפורצים גונבים זה לא את הרכב, לא מאמין. זה רכיב מסוים באוטו שאחראי לגרום לרכב לא לזהם את האוויר כל כך. שהרכיב הזה, אגב, עולה אלפי שקלים. כלומר, הוא גנב לי משהו ברכב בלי שידעתי, וגם זה גרם לי להפסד של אלפי שקלים ברכב. אז היה לי גם את המקרה שהרסו לי את הרכב, גם את המקרה שניסו לגנוב לי את הרכב, שכל זה גרם לבאמת הפסד של אלפי שקלים, שזה מטורף. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, למה אני מספר לכם את כל הדברים האלו? דבר ראשון, זה סיפורים מעניינים, אתם חייבים להסכים איתי. ודבר שני, אני הייתי שמח שבגיל שלי, עוד לפני שקניתי את האוטו, מישהו היה אומר לי שלתחזק אוטו זה לא כזה קל. אתם דבר ראשון צריכים לשלם על ביטוח ודלק, שזה אני ידעתי, וגם יש הרבה דברים שפשוט לא תלויים בכם. אמנם לחלק מכם, מה שאני אומר כרגע זה בכלל לא רלוונטי, כי אין לכם אפילו רישיון נהיגה, אבל עדיין חשוב שתדעו שלפעמים בחיים, באמת אני אשמע כמו איזה פילוסוף, לפעמים בחיים יש דברים שהם לא תלויים בכם. ולפעמים בחיים אתם צריכים פשוט להתמודד עם המצב, למרות שניסיתם להימנע עם מצב מסוים במשך כל החיים שלכם, שזה מה שקרה לי. אני חייב שתכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על הסיפור הזה, ואם אתם רוצים לשמוע עוד סיפורים, אז תירשמו לערוץ, כי הסיפור הבא שאני עומד לספר הוא על תביעה מטורפת שניסו לתבוע אותי בה בערוץ הראשי על מאות אלפי שקלים. אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה. בזמן שעושה את האנדגים הזה, אני שמח ממש שהתחלתם לשים את הקוד EFR. אני באמת רואה את זה בתור תמיכה מטורפת, וכל מי שרוצה לתמוך בי אקסטרה ואוהב את הסרטונים שלי, אני מעריך את זה שאתם שמים את הקוד שלי. זה ממש ממש משמח אותי, רק שתדעו. אז קוד EFR אם אתם רוצים לתמוך בי. GG, let's go! תירשמו לערוץ, קוד EFR בחנות. תודה רבה שצופים בסרטונים שלי. נראות לכם בסרטון הבא, ויאללה ביי.